זוי ומקס החברים הכי טובים עם ג'ימבו וסנית מוציאים משחקים מתייבלי ואונדו מהם מתרפים העולם של ביג מה כולם מסוכאים כיף לאלוויס. גם אני הייתי רוצה כזו חברה משוכללת. ברור, אבל למה שהיא תרצה אותך? אך, דולי, אין כמו סתם לשכב על החוף, רק סתם לשכב על החוף. רוצה ענבים או אבטיח? אולי תקלפי לי בוטן? האווירודינמיות של העפיפון מצוינת. אבל השלט גורם לי לעייפות בעצמות הקרפוס. וזה אומר? שנתפסה לי היד. אוף. או-או. מה זה? איך אפשר להשתזף ככה? יאק! הודיעו לי כתמי צל. דולי? יו. באמת, כל הכבוד! נטפלת למיני מקטן? שש, שש. אימאלה! ג'ימבו, תעזור לנו! ג'ימבו, לא את הגיטרה! למה לא? כי אם היא תשבור לו את הגיטרה, איך הוא ינגן את השיר שהוא כתב? במיוחד בשבילה. מהר! תנגן משהו! אה... אוי... שני מקמקים ועיר אחת... מה? אהבה ש... לא תפחת או יפה שלי... את הלב שלי... מקמקת... ג'ימבו! אהבה שלא דורשת כלום מפתיע כמו גלידה ונילים שום הוא יפה שלי את הלב שלי מקמקת וואו, קול אני לא מאמינה דולי, יאללה, אפשר ללכת הביתה? דולי. קול. זימבולוני, תיזהר. וואו, גדול. תיזהר מהאסכול הענק. זימבולוני. אוי. זימבולוני, אתה בסדר? דולי, בפעם ה-1012 זה רק משחק. לא צריך להציל את ג'ימבו כל פעם. בנות, כשאתן מאוהבות, מתמקמק לכן המוח. בניגוד לבנים, לנו לפחות יש מוח. זהו, זה הסוף שלכם. דולי? דולי? אוף, הבדיחה הזאת חייבת להסתיים. או, ג'ימבו, כבר דאגנו לך. אתה מאחר בשעה 40 דקות ו-17.87 מאיות השנייה. טוב, אפשר להמשיך לעבוד על המשחק? לא ממש. ג'ימבו לילי. מה? אני כבר לא יודע מה לעשות. בהתחלה זה היה קול, אבל עכשיו היא לא עוזבת אותי. וואו, קצת חופש. ג'ימבו לילי צריך לאכול. ים ים. איכס.
אלקסיס. דולי, בואי איתי מיד. אין לי זמן להתנהגות המוזרה הזאת שלך. אוקיי, ביי. נימבולונקי. דולי, אל תלכי. בואי נחזור להיות חברות. בבקשה. זוכרת כמה כיף היה לנו ביחד? איך לקחתי אותך למסיבות הכי נחשבות? סידרתי לך את הדייטים הכי שווים. תכירי דולי, זה הדייט שלך לערב. אני דייט. וכמובן, אל תשכחי את ההסכם שלנו. די כבר, תעזבי אותי! זימבו, הנה הגיטרה, אני רוצה את הסיר שלנו. די כבר! חייבים לעזור לג'ימבו. בפעם הראשונה בחיים העלובים שלך, אתה צודק. צריך לגרום לה להפסיק לחשוב שג'ימבו הוא כזה משהו. אבל אז דולי עלולה לחזור להיות מה שהיא הייתה. בדיוק, דולי הקודמת, זו שכולנו אוהבים. וואלה. דימבולילי. אין שיר שלנו, את לא מבינה? טוב, אין ברירה. סני יכין שיקוי שיגרום לדולי להפסיק לאהוב את ג'ימבו. אי אפשר להכין שיקוי שמפסיק אהבה. או. למזלנו, במקרה הזה, זאת בכלל לא אהבה. מה? ישנה סבירות לא מופרכת בעליל שמדובר בקיבעון שמתבטא בהרצאה אובססיבית. ולמי שלא מדבר חנונית? דולי הפכה להיות ניג'סית בלתי נסבלת, ואם לא נעצור את זה עכשיו, היא תהפוך למגה ניג'סית ללא תקנה. דימבולילי. אני לא רוצה יותר! די! איך אתה יודע את כל זה, מקשקפופר? כמו שדולי גדלה בגוף, כל דבר גדל אצלה בצורה לא נורמלית. גם האובססיה. והאמת היא שאני... קצת אשם בכל הסיפור הזה. באמת? זוכרים את היום שבו ניסיתי להכין עוגת שוקולד? או יותר נכון, היום שבו ניסיתי לבנות מכונה מולקולרית להגדלת עוגות שוקולד. כולם לחצר בבקשה. גם אתה, סני. אחר כך תחזור לשחק בצעצועים שלך. אוף. ילדים, מישהו ראה את דולי? דולי! אוגה. וואו. הקרינה שיצאה מהעוגה היא שיצרה את מנגנון הגדילה שלה. אבל מה שלא ברור לי, זה למה היא גדלה רק כשאלקסיס אומרת לה. אלקסיס? אין לי מושג על מה אתה מדבר, חנון. חבל, ללא המידע לא אוכל לנטר את המולקולות הנכונות ולהכין את השיקוי המדויק שיסדר את המצב. סליחה, אני לא מבינה גיקי. אלקסיס, אם את מסתירה משהו ולא מגלה, אז יכול להיות שדולי לא תוכל להתמקמק למצבה הקודם. אוף, טוב, נו בסדר. זה קרה כשניסיתי ברוב טובי לעזור לדולי לקום. דולי, איך את מעזה להתעלף על המגבר בשלי? קומי עכשיו! דולי! זיהיתי שהיא במצוקה, ואולי צריכה אוזן קשבת. רדי לי מהבובה! דולי! ואז הבנתי שהיא גדלה בכל פעם שאני אומרת, דולי! אז הצעתי לה שנהיה חברות. זה הסכם, יחד נהיה בלתי מנוצחות. בזכותך כולם יחששו ממני. ואת, דולי, תקבלי את הדבר הכי שווה לילדה בלי חברים. מה? חברות איתי, מלכת הילדים של מיק מקס איתי. זהו, עכשיו אתם יודעים. נו, חנון, אתה מוכן כבר לתקן לי את דולי? את מוכנה כבר להפסיק לקרוא לי חנון? נכון, זה כיף לנו ביחד, דימבולוני. עכשיו תורך. קטן עליי. בבקשה, שיקוי, תעבוד. אני מבטיחה שמהיום אני ודולי נהיה חברות ואני אגיד לה לגדול רק כשממש צריך. דולי, תראי מה הבאתי לך. מיקשק בטעם, אקליפטוס וסוכריות שוקולדות. ממש כמו שאת אוהבת. וואי! אוי, זימבולולי, סלי, אתה בסדר? רוצה סלוק? לא, לא, זה בסדר. אוי, לא! מונדו. מונדו? מונדו. זר, תיזהר על הארוחה של הגברת. וואו, מונדו, אף פעם לא שמתי לב כמה הפרווה שלך רכה. מה? עזוב אותי, עזוב אותי. מה זה? מה עובר על ג'ימבו? כשמישהו לא אובססיבי שותה את שיקוי האנטי-אובססיביות, מתפתחת אצלו אובססיה לדבר הראשון שהוא רואה, ובמקרה הזה,
מונדו. קוץ, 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 קוץ. אז די. יופי, לוזרים. ידעתי שאי אפשר לסמוך עליכם. וימבונוני, לאן הלכת? מה קרה לך? מונדו, מונדו, תן לי יד. מטורף. בוא איתי ואל תפחד, או יפה שלי. מה עם הסירסלנו? את הלב שלי, מקמקת. די, עזוב אותי. את רואה, דולי? רק אני חברה אמיתית שלך ואוהבת אותך באמת. אהוב קטן שלי. לקסיס, אני רוצה לקסח את זימבו. באמת? עכשיו. נו טוב. דולי? ג'ימבו! בונדו! הייתי נשאר לקשקש, אבל ארוחת הצהריים של הגברת, איי! דולי, הלכנו? הלכנו. וואו, מה קרה לי? איפה אני? איף, מונדו, מתי התקלחת בפעם האחרונה? בחורף. דולי? לב מה קורה פה? תפסו לנו את המקום. אוף, אני חייבת לעמוד בהבטחה שלי. טוב, שנלך למקום אחר. אבל אני אוהבת את המקום הזה. דולי? יו. או יא! שני מקמקים ועיר אחת, אהבה שלא תפחת, או יפה שלי, את הלב שלי. מקמק, אהבה שלא דורשת כלום, מפתיע כמו גלידה ונילים שום. שני מקמקים ועיר אחת, אהבה שלא תפחת, את הלב שלי. מקמק.